טוב, זה אני שיר, החברה שלי קוראת לי שירוש ואני סלבס נקית. קודם כל אני הכי מחוברת שיש. כל מחוברת לעצמי, מחוברת לאייפון ומושה, מחוברת לאופנה. אני רואה שאת אוהבת שאני מצלם אותך. תעצור שנייה. תרגע, זה לא אתה, אם זה לא היה לתוכנית של מחוברים, לא היה שום סיכוי שבעולם שאפילו הייתי פוזלת לכיוון שלך, אז תרגיע, בסדר? טוב, אני חוששת שנצטרך לעצור את הרעיון כאן, כי אני צריכה ללכת להחליף במשהו יותר חמישה דרקונים. דרקונים. היי! וואי! מה, סתם זרקתי על עצמי את משהו. כן, מה את רוצה? אמא עושה אודישנים. בחדר אופירה לבוא לשף, אם אתם באים? ברור באים. אוקיי, סתמי שנייה, קנית את התיק. כן, ביקשתי שישבצו עליו את ראשי התיבות שלי. כדי שידעו שזה תיק של נסיכה ולא סתם חיקוי עלוב אולי? סתמי, ביי. היי, מיכל. היי, אני מחפשת את עוד מעל, אתה מלכה, את יודעת אם היא כאן במקרה? אמא! לא חושבת. אני החונכת סתרים של שיר. מה? חונכת סתרים? כן, כן, כן. היא חונכת סתרים אותי בלימודים, ואני חונכת סתרים אותה בלוק. אני רוצה להתלונן על משהו שממש לא נראה לי הוגן. וחשבתי שאין טעם להטריח בזה את בית המשפט, אז אני מעדיפה לנצל את ההזדמנות הזאת כדי לדבר מולך. אני די בטוחה שהחדר של דידיה הרבה יותר גדול מהחדר שלי, ונראה לי הגיוני שעכשיו שאנחנו גרים בארמון, אז מדי פעם נחליף חדרים, כי יש לנו פה איזה מלא. אז חשבתי שאני יכולה לקחת או את החדר על שם אשתו של האומה שטר של ה-20, או את החדר על שם אשתו של האומה שטר של ה-200. כי מה זה לא מתאים לקום באמצע הלילה לשתות ואז לראות איזה זקן שאף פעם בממשלה מסתכל ככה מהמרפסת שלו עם הזקן הזה שלו. אז מה אתה אומר, אבוש? יש לך מושג על מה היא דיברה עכשיו? לא יודע, זה כמו סינית בשבילי. היי, שיר, מה שלומך? קרובה מתמיד, לבקש צו הרחקה. מה זה השפה הזאת? מי מדבר ככה? חנן, אתה חייב לשחרר, כאילו. לשחרר מה? אני לא מבינה מה כתוב פה בכלל. זה מכתב איומים או משהו? אני לא, זה עומר. זה עומר כתב את זה בכלל, זה לא... איכס, מה, אתה מואב בי? איכס, נראה לך. היי, שיר. אני בדיוק רציתי לבוא לך לחדר להגיד לך היי, אבל את פה, אז אני יכול להגיד לך פה היי, כמה פשוט, היי. חנן, אתה לא חייב להגיד לי היי כל פעם שאתה בא לדידי. זה די מעיק ומנג'ס. חנן, עצור אותה, אתה לא רואה שהיא בדיכאון? היא לא בדיכאון, הוא צודק בקטע של היי, היא בהחלט בהיי. אתה רואה? טוב, יאללה, נו, בואו. תתקדמו, אני כבר בא. היי. היי, ועכשיו ביי.